אני חמוד! מה אם את רואה את זה? אומייגאד! היום מוצאים לחתן. תהיה איזה סנוב איתי. הן לובשות את אותה שמלה. אימא! אומייגאד! איזו התרגשות! בוקר חתונה! חשבתי אולי לעשות בשיער פשוט קוקו אסוף, כזה מתוח. אני רק אנסה ליישר את השביל, כי אני שונאת שהוא עקום. ככה שזה ייראה כזה קוקו נקי, קלאסי, פנסי שמנסי. התקלחתי, אבל לא חפפתי את השיער, כי אני כן רוצה שהוא יהיה קצת שומני. אופה, מה הולך בחוץ? אני מקווה שהפוני לא יקפוץ לי מהקוקו. אני מתרגלת, מה זה מוקדם שתבינו? השעה עכשיו רק 13:00. אוי, זה נראה זוועות, הפוני הזה. וניקח טונה של וקס. זה ליטרלי כל כך חזק. אני מחממת את זה על הידיים. ומותחת. תדבק חיים שלי. כמו שאתם רואים, מזעזע. ואני כל כך גרועה בלעשות לעצמי שיער. אני מורידה את הקוקו, ואני עושה אותו מחדש. ככה מברישה. נראה לי הייתי צריכה ללכת למישהי שתעשה לי שיער. אני שמה עוד וקס. כן, כן. מלא. ולמרוח, ולמתוח. בסוף השיער שלי יהיה קשה כמו אבן. ושוב נסרק לאחור. וואווה, תראו איזה מבריק זה. זה הכל באשמת הפוני, אם לא היה לי כזה פוני מעצבן. טוב, אם לא הייתי גוזרת אותו. אז כנראה שלא הייתי שמה כל כך הרבה. אני אשים גם מתחת לקוקו. אני אסרק את הקוקו עצמו. זהו! מושלם! איך יצא לי? יאללה, בוא נעוף מכאן. אז הגעתי לקניון, תתפלו או לא, עדיין לא קניתי עקבים לחתונה, פשוט כי לא מצאתי, חיפשתי בכל מיני חנויות ולא ראיתי את מה שאני באמת אוהבת. עכשיו אני מחפשת בעוד חנויות שעדיין לא הייתי בהן, ועכשיו אני חייבת למצוא. מקסימום אני אתפשר על משהו. ואין לי הרבה זמן, כי השעה עכשיו 14:00, וב-15:00 אני צריכה כבר להיות אצל אורטל. הגעתי ל-9 West, בוא נראה מה המחירים. קצת יקר. או, זה יפה, עמדק מדי. איזה יפה זה. יואו, גם זה לא בתקציב. טוב, הגעתי לסטיב מאדן, גם זה לא ממש התקציב. התקציב שלי לעקבים זה גג 300 שקל, 400. יאללה, שהמסך חיפושים הזה ייגמר כבר. זאת נחמדה, והיא נראה לי בתקציב שלי. זאת גם יפה, והעקב נמוך זה מעולה לי. גם עבים זה מעולה לי. גם הסגנון הזה יכול להתאים לי. יחסית נוח, תשמעו, עקבים זה לא הדבר הכי נוח בעולם. נראה לי אני צריכה להוריד את הגרב. זה ממש נוח. פליז שיעלה עליי. אופה, אני מתלבטת. לא נראה לי. היא מעלה, אבל זה יותר לקלה כזה. אני אמדוד את אלו. אלו נראה לי מעולות. חברים, נראה לי שאני קונה אותן. הן גם נוחות וגם נראות טוב, לא? מה אתם אומרים? לקחתי מידה 35, לא ידעתי שככה אני בעקבים. קניתי מפלייפוט. בוא נלך ליעד הבא שלנו. או, מי חמוד! אתה רוצה שתתייחס עליך, נכון? אהבת חיי, באגי. אתה רוצה יחס, אתה רוצה משחקים. אני שרופה עליו, קוטוני, מי קוטון? חיים, ככה אתה מתרגש לראות אותי? כפרה עליך, לא? כלב טוב, מי גבר? מי כלב טוב? גיאת לב, תראו. זה מהמם, תאכל. זה חמוד, כפרה עליו, אני שרופה עליך. הוא לא כזה אוהב אותה. הוא לא אוהב אותי? את העוגיה. אה, את העוגיה? כן, אני רואה שהוא לא אוהב את העוגיה. לא, האמת שהוא רעב, אז הוא כן מנשנש בסוף. אז אני הגעתי לאורטליני, וגם לקורליני, שהן תאומות, אז מן הסתם שהן גרות באותו בית ביחד. רוצה ללקק אותי לפני שאורטליני מאפרת אותי? בוא תלקק, תלקלק. לא, הוא לא רוצה. אורטליני סיימה להתאפר. וואי, האמת שיצא לך נדיר. נצא כזה ברונז כזה, נכון? וואו, זה מושלם. את רוצה להצליח גם ככה?
כן! בואי! זאת העמדה טיפור של אורטלין. רגע, זה לא פייר, לא פייר, היא מצלמת את העמדה מתי שהיא מטונפת ככה. אתמול אני ניקיתי פה הכל, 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 הכל. מה, זה נראה ממש יפה, יותר מסודר משלי בבית. זה היה יותר מסודר מקודם, חבל שבבית מקודם. לא נכון, מי שצופה בוולוגים יודע שאני יותר מבולגנת ממך, ועכשיו את הולכת להפר אותי. תראי את המגירה, סידרתי. וואו! אוסף איפור משוגע, מה זה? אני אומרת שאני צריכה להיות מאפרת. זה מחטא ספרי לחטות מברשות. לפני שאני שמה את זה על הפנים של מיכל, אני חייבת לחטות את זה. תקשיבי, בדיוק מאפרת מקצועית. למה את לא מאפרת אנשים? לא למדתי את זה. חשוב לחטא. משקיעה בי. מה זה משקיעה? אני לא רוצה שיהיה לך, לא יודעת, צעים או משהו בגללי. ברור. יאס קווין. היא רוצה גם להתאפר? כן. כן, יש לו איפור טבעי, יש לו אייליינר. נכון. וגם איפרון שחור בקו המים. אלו ההשראות שבחרתי, שאורטליני תנסה לאפר אותי. התחלנו את האיפור. הולך לצאת מושלם. יאס. והסיבה שאורטליני מאפרת אותי ולא אני את עצמי, שבדרך כלל אני מאפרת את עצמי. נכון. סתם כי חשבנו שיכול להיות כיף שהיא תאפר אותי. ואורטל אוהבת מאוד לאפר. בדיוק. לאפר ולהתאפר. כבר איפרת אותי בעבר. כן. אבל לא איפור גלם, עכשיו נעשה לה איפור. למה? עשית לי אז גם גלם. כן, אבל זה היה כזה יותר פורים כזה. אני שמה לה עכשיו צללית ממש ממש הכי כאילו בייס. כדי שיהיה בלנדין כזה יפה. מוש מוש. איך בינתיים? הצופים בוולוג יגידו. אבל אני נראה סופר מעורבב. כן. אני אביא לך מראה אחרי זה. נראה טוב. לא, אני בלי משקפיים, אז כרגע אני לא רואה כלום. הכל מטושטש לי. אבל את אוהבת מה שאת עושה. כן, כי זה נראה סופר מעורבב. וזה חשוב לי מאוד שלא יראה פאצ'י. איך אני אוהבת שאת מדברת באנגלית? לפעמים אני זוכרת, כמורה לאנגלית, אני לפעמים זוכרת רק את המילים באנגלית, ששוכחת איך אומרים אותם בעברית. אמרת להם שאת מורה לאנגלית? אני מורה לאנגלית, אני מורה פרטית, מי שצריך, אני עושה גם שיעורים בזום. והיא עושה המון שיעורים. כן. כאילו, יש לה תלמידים טובים. האמת שכן, יש תלמידה עכשיו שגם היו לה ציונים של 60, ועכשיו בזכות שאני עוזרת לה, אז היא עלתה ל-86. די! כן, הייתי, מה זה גאה בה? רגע, יש לך גם תלמידים שהם צופים שלך? כן. די, קטע. שני תאומים. וואי. אם הם אמרו את הוולוג הזה, היי. היי. יוון ווג. נקד. ממש לצורך סוג של אי. אם מלא, זה מושלם. מאיפה המראה? איך אני נראית פנטי? וואי, מראה מהממת. מיליון דולר. סבבה? איך אני נראית? מיליון דולר. כן, בטח. את נראית מיליון דולר. מסתבר שאני ממש טעימה, כי בגי מלקק אותי כבר שעה. תמיד שאני מורחת מייקאפ, זה נראה שהצוואר והפנים שלי לא בסטיז. כי את צריכה לחבר אותם ביחד. אני מנסה לחבר ותמיד יוצא לי גרוע. תבחרי בזה. הרבה יותר יפה. אתה כסוף, פנינה? זה גם חמוד. לא, אם אתה מראה משוזף, תבחרי את זה. תראי מה עושים. לוקחים את זה, מחממים את זה על כף היד, אוקיי? ואז לוקחים ממברשת ושמים בתפיחות. מה זה, קונטור? כן. מוש מוש. כי אז זה יראה קטמי מדי עלייך ואני לא רוצה. מהמם. אני רוצה להתחיל work my way out. יאס קווין. מעבר לזה שאני לא רוצה שזה יוריד את המייקאפ, ובעדינות הופכים, אוקיי? סנאצ'ט. כבר נוצר לך קאפ. נכון? וזה נראה הרבה יותר טבעי מאשר אם את מציירת פס. מבינה? וואי, זה מה שאני תמיד עושה. אוקיי. מציירת על הפנים. תראי איך זה משתלב יפה כשעושים את זה בהדרגתיות ומחממים את זה על כף היד. היום אנחנו הולכות לחתונה של מייקל דרון, שבטח אתם מכירים אותה מהטיק טוק. הרבה אוהבים להגיד מהי הג'ינג'ית. נכון. יש לה שיער מהמם וג'ינג'י, והלוואי עליי שיער כזה. ואני שרופה עליה, מה אם את רואה את זה? וואי, חיכתה לרגע הזה כל כך. וגם המלחמה נדחה, החתונה. נכון, החתונה בכלל הייתה צריכה להיות באוקטובר. נכון. ובגלל המלחמה, שלא ידענו שזה מה שיהיה, אז היו צריכים לדחות אותה. לפי התורה, נכון? לפי התורה, כן. צריך להתחתן בכל מקרה. אז הם כן עשו את החופה, הם התחתנו באותו תאריך, עם מספר מאוד מצומצם של אנשים. אני הייתי במילואים, לא יכולתי להגיע. עכשיו היא עושה את המסיבת חתונה, שזה ממש חתונה, פשוט נראה לי גם תהיה חופה, מן הסתם. כן, בטח תהיה חופה. כן, למרות שהם כבר נשואים, הם כבר חתן וקלה, כאילו, כבר בעל ואישה. כן, הם בעל ואישה, כן. בדיוק. אבל אין בזה סתירה כל כך. לא, כן, זה עדיין הולך להיות חתונה לכל דבר. וואו, מיכל, זה נראה מה זה צ'יזורד. נראה ממש מכותב. וואלה. עברה חצי שנה מאז שהיא התחתנה, ואני כל כך שמחה בשבילה, ובשבילו, בשביל אמיר, כי הם חיכו לזה כל כך. היום יום חמישי, השני במאי. בטח יהיו מלא אנשים מהרשת בחתונה. כן, המון חברים שלנו, גם בטוחה. טיק טוקרים. יאללה, שלב סופי. מיכל, הכל
הקומבו הזה מושלם לך, את לא מבינה. זהו? תסתכלי במראה, את חייבת. אימא'לה. או וואו. וואו. אומייגאד. זה ממש יפה. תקשיבי, זה מקורה. וואו, אני מה זה אהבתי את מה שעשית. אני מאוהבת. זה נראה לי הלוק איפור הכי יפה שאי פעם עשו לי בחיים. את חייבת לאפר אנשים. וואי, את כל כך טובה בזה. זה הלוק שאורטליני עשתה לי. אימא'לה, תראי את הגלואו. תודה רבה לאורטליני שלי. You're welcome, וגם אני פרפקציוניסטית. כן, היא פרפקציוניסטית בקטע פרפקציוניסטי. ענדתי את הגילים שלי ותכשיטים גם בידיים. אז כאן השמלה, כבר הראיתי לכם אותה בבלוג מצא, זה של ויבי פרץ. היא יושבת כאן ומחכה לי. הופה, טינה ניי ניי. זאת השמלה המהממת שהיא עיצבה למי שלא ראה. זאת שמלת ערב כזאת, זה יכול להתאים לנשף, חתונה, נערף. איך אני אוהבת את הנצנצים. וזמן לעקבים. התלבשתי, שמתי מתחת מכתב, ככה זה נראה. זה התיק שאני הולכת איתו. מה אתן אומרות? אני אמרה אחרי RCK? זה עושה נצנצים על הגוף. יש לי משהו אחר בשבילי. משהו אחר יותר טוב? וואו! זה פונפון כזה שמכניסים ופשוט ככה תופחים. אומייגאד, וואי, זה עושה מלא נצנצים, צריך להיזהר איתו. וואו, זה בצבע רוז גולד. כן, היא מלא. זה בצבע נצנצים של רוז גולד. היי ולוג, עולה לי ישן מהשיער. מה את עושה בשיער? או, יפה! כן, אני יודעת איך לעשות בייביליס מחריק. זה אחד היפים, אם הייתי יודעת, היית עושה לי. וואי, האמת שזה יותר קל לי מלהשתמש בבייביליס. אני קצת מתבאסת שהייתי צריכה לשים משקפיים אחרי שהיא פרה אותי כל כך יפה. איזה קלאץ' מהמם, אורטל. של קורל, של קורל. קורל. ממש מתאים ללוק. אז זהו, יש עוד שקופות, אבל אני חושבת שאלי יותר יפות. יואו, איזה יפה את. גם את. תקשיבו, אתן פצצות עולם. גם האיפור יצא לך אימא לבאה בלה. יצא גם לך אימא לבאה בלה. כי את עשית לי. אני מאוהבת בו, תקשיבי, הוא כל כך יפה לך. הוא גם מתאים לגוונים של השמלה, כי הוא פלטי בול. וואי, כמה הרמות יש כאן. תקשיבי, קורל, היום מוצאים לחתן. אמן, אמן, אמן. אנחנו הולכות לצוד היום. אני ואורטל הולכות להיות טייסות משנה. נכון. ולהשיג לה את הבחור. אפשר לשאת עוד מעט? בדיוק. כן, רגע, אני מסיימת עם השיער. את בעלה לעתיד. אני בדרך כלל לא עפה על עצמי, אבל הפעם... אני אפילו בא. תקשיבי, אין, תסתכל אותנו, חתיכי, בוא, בוא איתנו. הוא לא מזהה, הוא שואל מי זאת. אתה מאוהבים? הוא שואל כמו הזמר במסכה, מי זאת? מי זאת? מי זאת? יואו, I like myself. יואו, איזה סנובית היא. מיכל הסנובית שתפסיק לעוף על עצמה. סתם, סתם. I feel hot. Cause you're hot. אם הייתי גבר, הייתי מתחילה איתך. וגם איתך. אבל יש לך חבר, אז זה בעיה. אבל עדיין מתחילים איתי. אני הגבר הזה שמתחיל איתך ומתפעס. שיש לה חבר. אלו הבשמים שלה. מה זה? של איזה חברה? איך אני נראית? מיליון דולר. זה הבושם שאני הולכת לשים, אני לא מכירה אותו. וואי, יש לו ריח נדיר. ושימי שימי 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 סואללה. אנחנו מוכנות. אז אנחנו יצאנו לדרך, השעה כבר 6 בערב, החתונה מתחילה ב-7, ויש לנו נסיעה די ארוכה בחצות. אימא נעדי, בני. קורליני נוהגת, אורטליני המלווה, סתם לא, היא לא צריכה מלווה. אגב, תכתבו לי בתגובות איזו חתונה הייתם בפעם האחרונה. של חבר, חברה, בן דוד, דודה, סבתא. לא יודעת, אולי סבתא שלכם התחתנה שוב. לכו תדעו. אני החתונה האחרונה שהייתי בה, גם של חברה. לאחרונה זה רק חתונות של חברות. יש לי מלא חתונות של חברות. גם היו וגם יהיה עוד מלא. עונת החתונות, הנה התחלנו. אתם לא מבינים איזה קור, הן הביאו ג'קטים. ואני הייתי בטוחה שיהיה חם, אז לא הבאתי ג'קט, ואני קופץ. יואו, תראו איזה נוף יפה. הגענו. תראו איזו עמדה מהממת. יש כאן תמונות שלהם. גם כאן, איזה חמוד זה. ממש חשבו על הפרטים הקטנים. הן לובשות את אותה שמלה. אני רוצה מחברת קסטרו החזר כספי. נכון. תקשיבו, זה מהמם על שתיכן. איזה כיף לכן, עכשיו אתן תאומות. הנה, היא בגדה בך, היא לא התאומה שלך. וואי, איזה פצצה. גם את, אימא לרמילולה, איזה יפה. וברילולה, וואו, מה זה הדברים המושלמים האלה? ומתנה לולה. ולמי שלא יודע, אמרתי את זה כבר, היא בהיריון שלישי, טפו טפו טפו, חמצה חמצה בלי עין הרע, שלוש בנות, זה מטורף.
מהממת, מושלמת, תני לי את זה. יואו, זה אחד היפים, את לא מבינה כמה. יש כאן עמדה ממש מגניבה. וואי, אולי נעשה ביחד? יואו, אומייגאד. יאללה, נעשה עוד אחד. זה כזה מוזר, זה פשוט מסתובב סביבנו, ואנחנו צריכות כזה לחייך. אני עד עכשיו צילמתי מיליון סרטונים ותמונות מרוב שהתלהבתי מהלוקים. לא אכלתי, אז יאללה, בוא נאכל. אני לא אכלתי, אכלת כבר? תקשיבי, כולם אכלו חוץ מאיתנו. בואי, בואי. אני גם לא אכלתי. אז יאללה, לאכול. וואי, אימא! אומי גאד! איזה יפה! אני בהלם. וואו! תקשיבי, את פצצה. את לא מבינה כמה. אימא, לא. תקשיבו, הקלה הכי יפה בעולם, מה זה הדברים האלה? איזה מושלמת! אוכל, קדימה, אוכל. או, דג נע, זה מה שאני אוהבת. או, סלמון. יואו, אהבת חיי. מואה, כמה כנפה? אני מתלבטת אם בא לי שווארמה. לקחתי שווארמה. אני חשבתי שהכנפה הזה מתוק, אבל לא, יש בפנים בשר, זה בלי גבינה, זה בשרי. זה כנפה עם פרגית. פרגית. תביא לי לדום. בוא ננסה. מה? טעים. ואני לוקחת גם בן, זה נראה מה זה טעים. דופק להן בוק, לתאומות, ודפקו פוזה. האמא הטריה, תראו איזה שווה. אצל סבתא של דריה. וואו. אוכל חלדיאץ, סתם. למי שלא יודע, הם עכשיו ילדו, ולבן שלהם קוראים ליאם. אתה ילדת, אתה. תגידו מתי זה. הסנכרון שלנו על הפנים. איך זה להיות אימא? אני בא לי לבכות, כי בא לי להיות איתו. בא לי להיות איתו. מתוק שתראה. אני רוצה כבר לפגוש אותו. בן כמה אמר שלו? חודש. קטני. חמודי. בקרוב הוא הולך לשבור לבבות. זה באמת נכון. נכון. חתיך ברמות. יואו, אימא, למה, דומה לך? רגע, אני אראה לך, לא להם, אבל אני אראה לך. יואו, באמת חתיך. אימא, לוואי, שתראו אותו. יהיה לכם חם. גם בפנים יש דוכנים. סלטים. יש כאן פיצה טבעונית, שזה לא חלבי, בוא ננסה את זה. בוא נראה איך זה. מרגישים שזה טבעוני. אבל זה טעים. אני אוכל גלי גפן. כל האזור הזה זה טבעוני. זה כאלה שלא אוכלים בשר. תראו איזה יפה הדוכן קוקטיילים. זה כזה מכונית קטנה. אני אקח ג'ינג'ית, כמו הקלה. תראי, אשכרה יש לו הגה בפנים. הנה הג'ינג'ית שלנו. ביי. בוא נטעם את זה. יש בזה מלא פירות. זה מתוק חמוץ. בוא נראה מה יש פה. או, זה נראה טעים. זה ניוקים. מגניב. תודה. כמו הבנים האלה שרואים רכב ומצטלמים עליו. אימא, אם הייתי גבר, הייתי מתחילה איתך. איזה חמוד. ברוכים הבאים לטקס ומסיבת החתונה של אמיר ומאי. האמת, מגיע להם. ב-26 לאוקטובר, זה היה התאריך המקורי. ואז פרצה המלחמה, אמיר יקירנו גויס למילואים ארוכים. עדיין לא השתחרר. עדיין לא השתחרר? לא מאמין.
והייתה התלבטות עצומה, ממש. מה נעשה, יהיה, מתי, איך, בתאריך, לא, נזיז וכו'. אני חייב לומר ולשבח את הקלה שלנו. שממש מהרגע הראשון של ההתלבטות היה ברור לה שאת החתונה בתאריך המקורי אנחנו הולכים על זה, והיא לא ויתרה, ואתם מכירים אותה, היא הפכה את העולם. באמת זכות גדולה שקיימנו את הטקס בתאריך המקורי בחיפה עם כל ההפקה שלך, באמת אין דברים כאלה. ואנחנו בעצם רוצים לשתף את כל החברים וכל החברות וכל הקהל הנהדר שאיתנו באמת בשמחה הגדולה של החתונה שלכם, של הקמת המשפחה. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, בורא פרי הגפן. אמן. הרי את מקודשת לי בית הבת זו, כדת משה לי. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. הכנתי נאום מרגש רצח, אני מקווה שלקחתם מישהו בכניסה. סתם, קצר, כואב אגב, אני יודע. בא לי להגיד תודה לכל מי שבא, ולהזכיר לעצמי שזכיתי. זכיתי במשפחה וחברים שבאו לחגוג איתנו, והכי חשוב, זכיתי בר יפה שלי. אוהב אותך יותר ממה שחשבתי שאפשר, בכל זמן, בכל מצב ובכל מקום, ומאחל לך לראות בעצמך לפחות חצי מהטוב שאני רואה בך. אני רוצה לחסוך מכם את רוב הקלישאות, אבל וואלה טוב לי. את דואגת לי, מבינה אותי גם כשאני קצת מוזר. גורמת לי להרגיש בבית בכל סיטואציה שאני נמצא בה, והכי חשוב, גורמת לי לאהוב את עצמי ולחיות עם עצמי בשלום. ולהבין שכמו שרבית פלוטניק אמר, בדיוק כמו שאני, ככה זה טוב. סתם, אני יודע שזה קאבר. יפה שלי, אם יש משהו שיותר טוב מלהתחתן איתך, זה להתחתן איתך פעמיים. אז אני אאחל לנו שנמשיך כמו שאנחנו, ושתמיד נהנה להיות ביחד, ונזכור שאת הדבר הכי חשוב כבר יש לנו. כמובן שבתקופה המטורפת הזאת אי אפשר שלא להזכיר את החטופים, שום שמחה לא שלמה בלעדיהם, ואת החיילים ששומרים על כולנו, ולהתפלל שישמרו גם על עצמם. אמן. גם אתה על עצמך. מאחל לכולנו שמעכשיו נזכה רק לחגוג וכמה שיותר, כי היא מגיע לנו. אמן, אמן, בעזרת השם. תקשיבו, אני שכחתי את הנדרים במלון, אבל חבר'ה, אני שחקנית, אני זוכרת טקסטים בעל פה, למרות שכתבתי את זה אתמול. קודם כל, אני לא מאמינה שאנחנו פה. כמה עברנו דחייה ומלחמה. שוב האיום האיראני הזה, ובאמת עד הרגע האחרון לא ידענו מה יהיה. אז זה קרה, סוף סוף זה קרה. ואני אוהבת פה אחד אחד, תודה רבה שהגעתם. אמירי שלי, המתנה הכי גדולה שלי, מדוד 75. אני הכרתי את אמיר בתקופת הקורונה, ככה שנסגרנו בבית, והיינו רק שנינו. והכרתי בן אדם עמוק ורגיש וחכם וחמוד וטוב לב. ואז, אחד, כאילו, הסתיים הסגר, והלכנו לחברים. ומה גיליתי? שאני יצאתי מליצן החצר. אבל אתם לא מבינים איזה מדהים. כאילו, אתם מבינים, אתם יודעים איזה מדהים אמיר. אין אנשים כמוהו, אין. זה קשה לו לשמוע את זה. אז אני אפסיק, אני אגיד שאני אוהבת אותך, וזכיתי בך, אתה הכי הכי מדהימה שלי בעולם הזה. אין אנשים. זה מספיק ודאי. Love you. אם אשכח איך ירושלים, תשכח ימיני, תדבק לשוני לחיקי, אם לא אזכרחי. אם לא אעלה את ירושלים, על ראש שמחתי. חברים איתי ביחד, 5, 4, 3, 2, 1! שולחן 30. הגענו. היי גייז, בתיאבון לכם. שולחן יוצרי התוכן, וגם כאן. היי,
close to feel. מגנטים! והנה אנחנו! איזה יפה! והמגנט של כל הבנות! זה בבול, כפכפים, להוריד את העקבים. לקחתי את המידה שלי! יאס, וואי, השירותים פה מה זה יפים? ממש מהמם פה. תראו מה יש בשירותים, קחו משהו להתרעננות. פלסטרים, פדים. זה טוב לי, אני בדיוק מסריחה מהבית צ'כי. אוי, מסריק לשיער! צמר גפן. תקשיבי, יש פה הכל. בושם! אוי, זה מושלם! גומיות! וואי, השקיעו! שתדעי שנהננו מלא, והיה מושלם, ותזכו לאושר, אושר, בהצלחה, בריאות, וכל הדברים הטובים בעולם. אם נהנתם, אתם מוזמנים. להירשם לערוץ. זה. יאס, ויאללה. תהנו. מזל טוב.